היום, מה תאריך היום? היום 22 לראשון 2010, המולדת של מישאל, חברנו הטוב, מישאל תמת, אברהם תמת. הוא היה איתנו בגן, המשיך איתנו הלאה, בבית ספר מוריה, כל מקום, אבל הוא פרח איתנו עם אישה מניצנים. אתה צוחק כמה הוא יצחק. והגענו לתחכמוני, העיפו אותנו משם, ובסוף אנחנו חזרנו לתחכמוני, שרדנו, רק היינו שתינו לבד שרדנו בתחכמוני. יצחק ברח, כולם ברחו, שתינו שרדנו. ועכשיו מזל טוב חברי הטוב והיקר, מזל טוב. הלאה, תרביץ. הלאה, אני מזל טוב אחר. הלאה, תשמע. הוא בן 16. בוא נגיד ככה, מישאל הוא בן אדם... אין את הקוסטמאנה שאתה מדבר. מישאל בן אדם חביב על כולם, עם חיוך נהדר, והכל טוב. סתם, מישאל, תהיה לך מזל טוב עד 120. כל מי שואל אותך שיתגשמו. טוב, שיהיה אותו דבר, ותחביץ בחור הרבה. תשמיע לו את זה. תשמיע לו את זה. יאללה, ליאור, בחור הרבה. יאללה, ליאור. יאללה מיסל, שיהיה לך שנה טובה אחי. מה קשור? שנה טובה. שייתן לך שנה טובה, מזל טוב, הרבה אהבה, הרבה סקס, גיל הבליינד שלך. תדעת זאת. יאללה, הרבה אהבה אחי, יאללה, אוהב אותך מכל הלב. יאללה, אביב מתרגש, הוא מתרגש. תעל בונג'ו. לא, עד 120. צריכים לשאלת לך על גשמו, שתשיג מיטרם. יאללה, שי. הלאה, מיסל, מזל טוב. מה אני אגיד לך? אין מה להגיד עליך. כן, כולה ברור כבר רק עוד. טוב, שפרחו, מה זה? שפרחו. יש לך מיצר טוב אחי. תעשה הגדלת שפתיים. יהי רצון שתשיג את כל מה שאתה רוצה, יאללה. יאללה, יוסף. שלוט. אני שכן שלך. תגיד ככה. תודה, מה נגיד לך אחי? מזל טוב. קודם כל. אהב לך חבר אתה ביום שליחה, ראיתי לך. זהו, מה אני יכול תבח לפעמים ברגיל לך חומסי תמי, נו. מזל טוב, עוד 120 מה אני 120? חשבתי לחיים. לא, תשפוך. תגידו לי מה להגיד, מה? דומוזה, יאללה, פרופסור, יאללה. תיתן לו את זה. אני מדבר על חיים ומזל טוב. 22 לראשון 2010. שלוש! יאללה, אין חיים, סלוט! היום יום הולדת למישאל. היום יום הולדת למישאל. חג לפורח וזה לא בורח. היום יום הולדת למישאל. וחג לשמח. עזיב צחק. הנה איפה החיוך? הנה החיוך. יאללה בודקה סלוס יא חומניות. הלאה סבלי מן החול. מזל טוב אחי. וואי, שמעו אותי. שמעו אותך?